עד כאן נגד שוברים שתיקה, ארגון הימין נגד ארגון השמאל. ארבעה מתחזים מטעם עד כאן כבר ניסו להפיל את שוברים שתיקה בעדויות שקריות, את אחד מהם לחשוף הערב, תרגיל שעלול היה לסבך את אנשי שוברים שתיקה בעבירות ביטחון. רביב דרוקר מביא את הסיפור. ביום ההשבעה של הכנסת החדשה אני הייתי עסוק בעיקר מודה בלחפש את חבר הכנסת החדש אורן חזן. שמעתי אז שהוא ניסה להעיד עדות שקר בפני שוברים שתיקה, ורציתי לשמוע את תגובתו האותנטית. הצלחנו להוכיח שהם לא בודקים שזה הכל פיקציה. כן, הם באו לקחו מני עדות, בלי זה, ישבתי איתם. אבל כנראה מכיוון שהופתע מהשאלה שלי, חזן חשף בפניי למעשה את פרויקט הימין הגדול, השתלת אנשים בארגוני השמאל. למרבה המבוכה, אני לא תפסתי את זה. מה, הפרויקט של שוברים שתיקה? של להפיל את שוברים שתיקה. בוודאי, זה לא משהו ש... אני לא אחשוף את החברים שלי כדי שהם ימשיכו במלאכה. במלאכה הקדושה. עזרא נאווי הוא פעיל השמאל שנעצר בשבוע שעבר בנמל התעופה בן גוריון. ארגון הימין שמשתיל את האנשים עד כאן מרכז כנראה את עיקר מאמציו בשוברים שתיקה. אולי הארגון השמאלני שהכי מעצבן את הימין. בינתיים, ככל שאנחנו יודעים, התוצאה היא 4-0 לטובת השמאלנים. מי שחשפנו ציבורית זה בעצם שני עדים, אחד מהם אורן חזן שהגיע למסור עדות שקר, השני זה רוי פלד שאנחנו מדברים עליו עכשיו, ובעצם שני חבר'ה אחרים שגם נתנו עדות, אבל באו להישתל בתוך הארגון כפעילים בשביל לעקוב אחרינו, גם במשרדים, גם בפעילויות וגם בבתים הפרטיים. הניסיון האחרון שאנחנו יודעים עליו ונחשוף אותו היום הוא המתוחכם ביותר. יש יאמרו, הבעייתי ביותר. השאלה היא בעצם, למה לשבור שתיקה? גם אם צהל, מה שנקרא מוסרי או פחות מוסרי, זה לא משנה. זה לא ארגון שאתה יודע שצריך תמיד לשתוק ולקבל את מה שעושים. צריך לבקר, צריך לבקר. הגיע אדם שהציג את עצמו כרוי פלד, משוחרר מפלסר גולני, להעיד בפני האיש הזה. כבר מתחילת הרעיון היה ברור שיש משהו קצת חשוד. הוא כל הזמן רצה לדבר על סוריה, ואני... כל הזמן הבהרתי לו שזה לא תחום העיסוק של שוברים שתיקה. המשוחרר שוב ושוב מתעקש לדבר על מה שקורה בגבול עם סוריה, ברמת הגולן. העניין של רמת הגולן, אני חייב לומר שהוא מרתק בעיניי, אבל אנחנו לא ניגע בו, כי אנחנו כשוברים שתיקה אילו מגבילים את פעילותנו לשטחים. האמת שמבחינת ממשק עם אזרחים היה לי שם הכי הרבה, אז הייתי בטוח שזה כן, אבל... בסוף הפגישה נשאר קצת זמן. המראיין ששוברים שתיקה אומר, טוב, נו, מה קורה עם סוריה? אין פקודה של פרוץ בקשר, כוחות סוגרים על הרועה. אם הוא נסה לברוח, כאילו גם אם הוא לא נסה לברוח בכל מקרה, המקלבים שלו כצמיגים ראשונים, יוצאים עליו, עפים עליו ישר בכלבי תקיפה. כלבי תקיפה, כן. כן. רוצים ומחרים אותו? כן, כן, לגמרי. לגמרי מחרים אותי. המשוחרר סיפר על פרטים ביטחוניים רגישים לכאורה שקורים בגבול עם סוריה. האם ניסה בכוונה להפליל את אנשי שוברים שתיקה בגילוי סודות? לשלוח חייל, לספר לנו סודות מדינה, דברים שעלולים לפגוע בביטחון המדינה, הם מוכנים לסכן את ביטחון המדינה בשביל למנוע משוברים שתיקה גוף שמבקר את ההתנחלויות ואת הממשלה לדבר. כך או כך, העדות לא פורסמה. שורה תחתונה, שורה ארוכה של מושתלים, שנים של עבודה, לא מעט כסף, הסתכמו עד עכשיו בעזרא נאווי ושני הפעילים שעזרו לו. עד הסיבוב הבא.